מי ניגן איתנו? או, ניגן איתנו עידו טחטו. איזה בחור חמור, יש, פעם עידו. הוא לא פעם, עושה עבודה נהדרת. היום הוא אופן לחם, וואי, לא, אתה לא מבין, בקרקרים? נכון? כתף? עושה כתף? טף, איך, טף? לא, טף זה מגעיל, אתה תאכלו טף. כאילו, אני בעד העדה של הטף, אבל טף זה לא טעים, אני צריך לומר להם שטף זה פחות טוב מחיטה. רם, אני ממש ממש מסתבר, אתה יכול למצוא את הרבה שלי, אה? אני מתנפת על הטף. עוד מונולוג! אז גיא, מה שלומך? הרבה זמן לא דיברנו. אז איך מספר את הבדיחות על הסינים? אתה רוצה לספר לי? אה, זה נורא גזעני? אני רגע אמרת שטף, זה לא טעים. יש לך הרבה ערכה, רם הוא המנהל שלנו והוא יודע תמיד מה קורה רק על הדבר הזה נכון, נכון מה, קיבלת גיטרה? זה נגד חוקי הלהקה, גבר? אוקיי